שלום, אני רוצה להדגים בפניכם עבודה עם מזמרת ענפים פלוס מוט גבהים של חברת פישקארס. סוגרים את זה ונועלים בצורה כזו. מושכים את החבל בצורה כזו. ומכניסים לענף. נועלים כאן את החבל לגובה הרצוי. ונרחיקים לגובה המתאים בעזרת החורים כאן. נעל. אנחנו ניגשים לחיתוך. העבודה אינה פשוטה. המסברה חותכת בקלות, כמעט ואין צורך להפעיל שום מאמץ. הנה למשל עץ זית שנחשב לעץ קשה, החיתוך הינו קל ופשוט. אנחנו מודים לכם על הצפייה.